פרק א', פסקה ב'. תורה שבעל פה מונחת בעצם אופיה של האומה, שמצא את ברכתה על ידי הגילוי השמימי של תורה שבכתב. כמובן, השאלה היא, האם התורה שבעל פה היא מן השמיים או לא? האם היא אלוקית או היא המצאה של רבנים? כמו שכפרו הצדוקים בביתוסים ואחר כך הקראים ואחר כך הרפורמים וחצי הקונסרבטיבים וכן הלאה, כי לכאורה הם חידושים של חכמים. הוא אומר, תורה שבעל פה מונחת בעצם אופייה של האומה. התורה שבעל פה כתובה בנשמת האומה. ונשמת האומה אינה מחולקת מן האלוקות. כבואר בספר אורות, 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 אורות ישראל. קודש בריחו ישראל ואורייתא חד. כתוב בערך ככה בזוהר. קודש בריחו, אין הכוונה אדון עולם אשר מלך בטרם כל. לקודש בריחו הכוונה האלוקות שמתגלה בעולם. אבל ודאי, לא כל האלוקות מתגלה בעולם. פירור. איך אומר רבי חיים מוולוז'ין? שהגוף של האדם הוא נעל לנשמתו. 99% מהנשמה לא מתגלה בגוף. הרב קוק אומר, קצה שרוך הנעל, לא הנעל אלא כזה פלסטי בקצה. אותו דבר, העולם הוא קצה שרוך הנעל מגילוי האלוקות בעולמים. אבל קודש בריחו זה האור האלוקי שמתגלה בעולם. וקודש בריחו זה אורייתא. כל האור האלוקי שמתגלה בעולם הוא בתורה. וישראל, נשמת ישראל היא התורה, התורה היא נשמת ישראל. אז בשביל מה אני צריך תורה שבכתב? מדרגות, עולמות אחרים. אז תורה שבעל פה מונחת בעצם אופייה של האומה, שמצא את ברכתה על ידי הגילוי השמימי של תורה שבכתב. מה זה ברכה? כמו ברכת הארץ. הארץ הוציא צמחה, אבל בשביל זה אתה צריך לזרוע משהו. ואז האדמה מוציאה הרבה פירות. אם אתה לא זורע כלום, אין מאיפה לזרוע להוציא. אז התורה שבכתב היא שמימית. זה ראינו פסקה א', היא שמימית והגיעה אלינו, כמובן, דרך נשמתנו.
אז התורה שבכתב דרך נשמתנו, תורה שבדרך נשמתנו, אז זה בפסקה א', ויש מדרגות בנשמתנו. הציור היותר עליון שבנשמתנו, וציור יותר נמוך שבנשמתנו. אז התורה שבעל פה מתברכת באומה מתוך התורה שבכתב. שמה תאמרו, אם ככה, כל אחד באומה יכול להמציא תורה שבעל פה? לא. כי כל אחד באומה הוא לא על פי אופייה של האומה. הוא סוטה מאופייה של האומה. הוא בוגד באופייה של האומה. לא רבי יהודה הנשיא, ולא הרמב״ם, ולא רש"י, ולא הרב קוק. אבל היהודי הפשוט, כן. אז מה יהיה איתנו? שאנחנו סוטים מאופייה של האומה, במעשים, בדיבורים, במחשבות. נלמד תורה. על ידי שנלמד תורה, אנחנו ניפגש עם נשמתנו. אברהם אבינו, על ידי שהוא נפגש עם נשמתו, תורה. כי אברהם אבינו היה כולו זך, אלוקי. אנחנו מתוך תורה נפגשים עם נשמתנו. לכן זה לא אומר שכל אחד יכול להמציא תורה שבעל פה. זה הרפורמים אמרו, תורה שבכתב מן השמיים, תורה שבעל פה מן הארץ. אנשים המציאו, שיקרו. הם חשבו שגם תורה שבכתב אנשים המציאו. רק הם רצו לרמות לאט. הקונסרבטיבים אומרים, גם התורה שבעל פה היא שמימית. אבל כל רב רשאי לפרש אותה איך שהוא רוצה. אז נגמר. אני מפרש חשמל, זה לא אש בשבת. אני מפרש מה שאני רוצה. אם כל רב יכול לפרש. הם לא מבינים שהתורה שבעל פה היא גנוזה בנשמת האומה. והברכה על ידי הגרעין האלוקי העליון של תורה שבכתב. הנה, בהתגלותה נמוכה היא תורה שבעל פה מתורה שבכתב. ודאי. תורה שבכתב זה שמימי מי ריבונו של עולם מגיע אלינו, ותורה שבעל פה זה גנוז ברוח האומה, רוח הקדוש, רוח הטהור, רוח האמיתי, זה פחות, נכון. כי הרי הגורם הראשי למצוא את נתיבתה היא התורה שבכתב. התורה שבכתב זרועה באומה הישראלית, ומתוך כך היא מצמיחה, ברכה, כל התורה שבעל פה, ברוך השם. זה הגורם הראשי. ומה הגורם הלא ראשי? האומה, רוח האומה, לומדים, שוברים את הראש, וכן הלאה. כלומר, תורה שבעל פה זה יותר נמוך מתורה שבכתב. מובן מאליו. בינתיים, מובן מאליו. היחס העליון של האומה עם האלוהות העליונה, עם המגמה של המגמות, עם הנצח והאות שבעולמים, ומלמעלה של כל כללותם. כלומר, מה
מאפשר לאומה הישראלית לתת את הברכה של התורה שבעל פה, זה התורה שבכתב, סוגריים, כמובן צריך לגמות תורה שבכתב. הלכות מלמדים לרמב״ם. ילד קטן בן חמש, בן חמש למקרא. בן עשר למשנה. בן 15 לתלמוד. אבל לא לומדים ככה. מתחיל ללמוד משנה לפני גיל 10. וגמרא לפני גיל 15. וגם אחרי גיל 15 לומדים מקרא. אנחנו פוסקים כרמב"ם אחר. שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. הוא אומר זה בהתחלה. אדם לא למד כלום. הוא לא ילד. אם הוא ילד, מה אתה רוצה? ילד בן חמש גמרא? הוא מתחיל שליש, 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 אבל מסיימים יותר מהר מקרא. עובר למשנה ולגמרא. חצי משנה, חצי גמרא. ואומר את המשנה, הכל עובר לגמרא. אבל יש אומרים לא. זה לא שליש מתמטי, זה שליש פרופורציונלי. כלומר, יש גמרא, לוקח פי עשר זמן מהמשנה, המשנה פי עשר זמן מהמקרא, אז מאית מהזמן מקרא, עשירית משנה, 90% גמרא, פרופורציונלי. כך כותב השח, וככה נוהגים. אבל לא כל הדעות, לא כל ההסברים, לא כל הפירושים, צריך ללמוד מקרא. אז למה בישיבות אין שיעור מקרא? ולמה בישיבות אין שיעור משנה? ולמה בישיבות אין שיעור גמרא? שורה, שורה, שורה. תלמד לבד, נו. ועל כל פיפס אתה צריך שיעור. אתה צריך שיעור. על מה? שאתה לא יכול לבד. מה למשל? אורות התורה. תלמד לבד. אלא, לימוד מקרא, זה לא קשה. אז צריך ללמוד מקרא, כשעייפים מלימוד גמרא. מה, זה לא זלזול? לא. זה לא זלזול, אדרבה. צריך ללמוד, לגמור כל חומש רש"י, ללמוד כל הנח עם מצודות. אחר כך אפשר להסיב עוד מפרשים, עוד מפרשים. כל יום שני פרקים נח, גומרים בשנה, מצודות. אפשר רש"י. אבל מצודות בנוי גם מרש"י, גם מהרבה ראשונים. אפשר גם רש"י, גם מצודות. טוב, לא ניכנס לפרטים. טוב, זה בסוגריים. רבינו תם, יש לו חידוש. למה לא לומדים שליש, שליש, שליש? כי לומדים גמרא, ובגמרא יש משניות. זה נכון. ויש פסוקים. קושיה על התוספות בשם רבינו תם. אבל אין בגמרא כל הפסוקים. תשובה. לא. הוא למד כל המקרא, אבל שוכחים. צריך לעשות חזרות. לא צריך. הפסוקים הם בגמרא. וכשהוא נפגש בפסוק, הוא כבר זוכר כל הפרק וכל העניין. אבל אנחנו לא בדרגה כזאת. ולכן צריך ללמוד מקרא. על מה... מתי אדם עייף? בלילה. אבל כתוב אצל המקובלים לא ללמוד מקרא בלילה. ופתאום כולם מקובלים. פתאום.
מה שהמקובלים אומרים, זה ליחידי יחידים. ב' יש אומרים שזה רק חומש ולא נח. כל פנים כותב הרב קוק בתשובה. עצוב שאנשים מקפידים על הדין הזה של המקובלים לא ללמוד מקרא בלילה, ואז לא לומדים שום דבר בלילה. כי אין להם כוח ללמוד גמרא. לא נקרא, נקרא, לא נראה. קיצור, אנחנו לא מקובלים, בגלל שהמקרא זה מתעדת דין הקשה, והתחצות מידת הדין, בסדר. אז התורה שבעל פה מוצאת ברכתה, צומחת, מתוך המגע בתורה שבכתב. מה זה התורה שבכתב? זה היחס העליון של האומה עם האלוקות העליונה. מה, ויש אלוקות לא עליונה? או, אלוקים מתגלה בתחתונים. יש ריבונו של עולם, יש מדרגות בגילוי ריבונו של עולם. ודאי, באדם יש יותר בבהמה, בהמה מצומח וצומח הדומם. ודאי, בבית הכנסת יותר מאשר בבית. ובבית המקדש עוד יותר, ובעם ישראל יותר מן העמים, ובשבת יותר מימי החול. מדרגות בהתגלות האלוקית. תורה שבכתב, זאת האלוקות העליונה. זה יותר ממה שיש גילוי אלוקות בפיזיקה ובכימיה, גם זה גילוי אלוקות. הכל, ראש הסיכה זה גילוי אלוקות. אבל זה אלוקות עליונה, עם המגמה של המגמות. כל מה שיש בעולם, יש לו מגמה. מה? הקשר, הלימוד, ההקשבה, השמיעה. זה יכול להשתנות ביחס? זה יכול. להשתנות? בוודאי. אדם חוטא, זה משתנה. התורה היא עצמה התמידית. מה? התורה היא התמידית, אבל יש אדם. אין לו יחס אל התורה, הוא לא לומד. הוא לא מקשיב אל האלוקות העליונה. למה? התורה שבכתב היא היחס העליון. היא אומר, לא התורה שבכתב, האדם הוא היחס העליון. זה ברור. כל זה מדובר על אנשים. דיברנו בהתחלה על אופייה של האומה. אדם שהאופי שלו אינו נאמן לאופייה של האומה. הוא לא מקשיב לדבר השם. האדם יש לו ברכה חופשית. הוא רוצה מקשיב, לא רוצה, לא מקשיב. ברוך השם. תמיד יש מקשיבים. למשל, ברחוב הגיא, זה פה המקשיבים הכי גדולים ברחוב הגיא. עם המגמה של המגמות. כל דבר בעולם יש לו מגמה. כדבר הרמב״ם הקדמה למשנה. כל צמח, כל בעל חיים. אבל יש צמחים רעילים, מה המגמה? יום אחד מהרמב״ם ייצרו מהם תרופות, הכל יש לו מגמה. ומשנה ברכות יש מגמה, משנה שבת. ויש מגמה כללים, ויש מגמת כל המגמות. מגמת כל המגמות. בשביל מה נברא העולם? עם הנצח וההוד שבעולמים. נוכח השם הגדולה והגבורה והתפארת, והנצח וההוד. מן הצד הנצחי שבעולמים, הצד ההוד, הגילוי המופלא שבעולמים, ומלמעלה של כל כללותם. כללות הכל, מגמת הכל, יש למעלה. ריבונו של עולם שהוא למעלה מכל הגילויים.
אם הוא למעלה מכל הגילויים, איך, היה, איך אנחנו יכולים להיות במגע עם הקדוש ברוך הוא, שהוא למעלה מן הכל, דרך מה שמתגלה. צריך להידבק בקדוש ברוך הוא. איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, אש אוכלה, אלא דבקות במידותיו. אני אדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. אני אדבק בקדוש ברוך הוא. אתה צריך לחבק את המלך. איך אני יכול לחבק את המלך? הוא לבוש. תחבק את בגדיו. אבל לא בגדיו בקוליו, אלא כשאתה מחבק את בגדיו של המלך, בפנים יש המלך. כשאתה דבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, בפנים יש הקדוש ברוך הוא. אז לא להתבלבל. בלבול אחד של לחשוב שמידותיו של הקדוש ברוך הוא זה הקדוש ברוך הוא, ואם אני דבק במידותיו, אני דבק. זה הכל, אין יותר. באמת. ולעילה לעילה. קיצוניות הפוכה. מידותיו של הקדוש ברוך הוא שטויות. חפש את הקדוש ברוך הוא. מן דבזה לבושי דמלכה. מי שקורע את הבגד של המלך, הוא חייב מיתה. אבל לא ככה. לא קראתי את המלך, רק את הבגד. בסדר. רק נוציא אותך להורג פעם אחת, לא פעמיים. אם כן, התורה שבעל פי הכתב, היא לעילה לעילה לעילה. אנוכי, אנוכי ראשי תיבות, אנוכי, אנא, נפשי, כתבית, יהבית. אני בנפשי נתתי את הכתב. אתה מכיר את החבר שלך? כן. הוא גבוה, הוא נמוך, הוא עושה זה, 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 זה. אבל פעם הקשבת אותו מדבר? לא. אז אתה לא מכיר את הפנים שלו. צריך להקשיב מה שהוא אומר. אז הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. זה הגילוי הכי עליון. לכן, תורה שבכתב, היא למעלה מתורה שבעל פה, מובן מאליו, עד עכשיו. מעכשיו כבר לא מובן. אבל בצורה הפנימית, הלא התורה ניתנה לישראל בשביל סגולתם הפנימית העליונה. התורה שבכתב, למה היא ניתנה לנו? למה היא לא ניתנה לעמים אחרים? כי הם לא מתאימים. כי הם לא מבינים. התורה ניתנה לנו בגלל סגולתן הפנימית העליונה. צריך כתובת. למה אתה מדבר אל אנשים ולא מסביר להם חומש רש"י ולא אל קופים? כי הם לא קולטים כלום, הם לא מבינים כלום. הם לא בנויים בשביל זה. אומרים, יש בעלי חיים מאוד מאוד חכמים, השימפנז מאוד חכם, הדולפין מאוד חכם, אין בעיה. תלמד אותו חומש רש"י. טוב, בלי רש"י, בסדר. הוא לא בנוי בשביל זה, הוא לא מבין כלום מהחיים שלו. לכן התורה ניתנה לנו בגלל הסגולה הישראלית. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מסיני בא, מסייר זרח למו, הופיע מהר פרן. אמרו, אמר עשיו, מה כתוב בתורה? לא תרצח. לא הבנתי. לא הבנתי. אני לא בנוי בשביל זה. אני על חרבך תחיה. אז לא תרצח. בני עשיו, הם רוצחים. נונסטופ, רוצחים. הנה עכשיו רוסיה ו... אוקראינה.
אוקראינה, רוצחים אחד את השני. אנחנו בנויים כדי לרצוח. ישמעאל, מה כתוב שם? לא תגנוב. מגניב, לא תגנוב. עשיו, מה כתוב? לא תרצח. הרקת אותנו. אז לא תגנוב. הם גונבים. הערבים גונבים מהבוקר עד הערב. גונבים אחד מהשני, גונבים מאיתנו, גונבים את ארץ ישראל, גונבים עצים בנגב, כל היום נונסטופ גונבים. ידו בכל. מה, הוא יחלוק על פסוק? וכן הלאה. המון ומואב, מה כתוב? לא תינף. בלי תינף לא היינו פה, לא היינו נולדים. מילות, לא תינף. זה לא... פסה, לא תינף. תגידו, אבל עכשיו כל העמים גם רוצחים, גם גונבים, גם נוהפים. כן, הם לומדים, הם מתקדמים. הם לא בנויים רוחני. לעתיד לבוא, ותמלא הארץ, ותמלא את השם, בסדר. אבל אומרים לא לעתיד לבוא, לא היום. ובוודאי שהם לא יכולים דברים הרבה יותר עליונים ונשגבים ודינים שבתורה. אם כן, ריבונו של עולם, ברא נשמת ישראל, ואז יש כתובת למי לתת תורה. איך הוא ברא נשמת ישראל? זה לא הנושא. אדם הראשון, ספר הכוזרי מסביר, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, כור הברזל במצרים, הוא היה עם ישראל. סגולת ישראל, נשמת ישראל. אז התורה ניתנה לנו בגלל נשמת ישראל. לא שהשם בחר בנו כי אנחנו מקיימים תורה. גם יהודי שלא מקיים תורה, השם בחר בו. אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. בחר בנו, יצר אותנו, בחר לברוא עם כזה, בתהליך היסטורי ארוך ומסועף. אם כן, מבחינה פנימית, עם ישראל קדם לתורה. התורה שבעל פה קודמת לתורה שבכתב באופן פנימי. חביבים דברי סופרים, תורה שבעל פה, מדברי תורה. אבל בצורה פנימית, הלא התורה ניתנה לישראל בשביל סגולתם הפנימית העליונה. הרי גרמה סגולה אלוקית גנוזה זו, ודאי גנוזה. אתה רואה יהודי, אתה רואה סגולה אלוקית בוקעת מתוכו את כל האווירים? לא. יש שכן, כמו הרמב״ם. אבל רובם, במיוחד בדורות האחרונים, אתה לא רואה. אבל זה גנוז בהם. ונמצאת עליונה, הרי גרמה סגולה אלוקית גנוזה זו, להופעה תורה מן השמיים עליהם. זה בתנא דבליהו. אחד שאל את אליהו הנביא, אני מתלבט נורא, תורה קדמה או ישראל קדמו? יש לו, הוא קרוע בחיים. יש אדם קרוע עם לקנות, הוגה כזאת, הוגה כזאת, הוא קרוע. אמר לו אליהו הנביא, תראה, אנשים אומרים, תורה קדמה. אבל אני אומר לך, ישראל קדושים קדמו. אבל כמובן, ישראל האמיתי,
לא ישראל המזויב והמבולבל וכן הלאה, שלומד בבית ספר שנפתח היום שטויות רוחניות מהבוקר עד הערב. זה לא הישראל, זה לא גילוי הסגולה הישראלית. השם ירחם. ונמצאת עליונה תורה שבעל פה ושורשה משורש תורה שבכתב. תורה שבכתב היא יותר מתורה שבעל פה, אבל תורה שבעל, השורש של תורה שבעל פה מעל השורש תורה שבכתב. כי עם ישראל זו יצירה אלוקית מיוחדת שיכול לקבל תורה, וזה פתרון אחידה. למה התורה לא ניתנה מיד לאדם הראשון? כי לא הייתה כתובת לקבל. כן, אברהם אבינו יחידים, אבל לא היה עם כדי לקבל. לקח 2448 שנה לבנות עם עם הסגולה הזאת. אצל העמים זה מסתלף, זה מזדייף. איך מביא רש"י במסכת ברכות דף י"ב עמוד ב' למטה, י"א י"ב, המינים הנוצרים, נוצרים יש להם תנ"ך, התנ"ך, בייבל. לא אומר רש"י, הם לא מבינים אותו נכון. יש להם מדרש טעות ואליל. איך רש"י מסכם את כל הנצרות בשלוש מילים? לא יאמן. מדרש, זה דרושים. דורשים, לא מבינים כפשוטו את הפסוקים. מדרש טעות ואליל. יש להם 350, לא זוכר את המספר, הוכחות שישו הנוצרי זה המשיח שהתנ"ך דיבר עליו. כישרון, אה? 350 פסוקים מדברים עליו. מדרש טעות ואליל. מפרשים את התורה בצורה אלילית, אומר הרמב״ם באיגרת תימן. הנוצרים אומרים, שמע ישראל, השם אחד, אלוקינו שתיים, השם שלוש, השם אחד. הוכחה שיש שלושה. מדרש טעות ואליל. הם לא הכתובת. לא יכולים להבין. אסור להם ללמוד. הם מזייפים. כן? כי השורש של תורה שבעל פה זה הסגולה הישראלית שיכול לקבל את התורה גם שבכתב גם שבעל פה. הנשמה הישראלית קדמה לתורה, כי אחרת אין כתובת מי שיקבל את התורה. והנשמה הישראלית זה התורה שבעל פה. לכן בשורש התורה שבעל פה קודמת לתורה שבכתב. ונמצאת תורה שבעל פה בשורשה, עליונה תורה שבעל פה בשורשה, משורש תורה שבכתב. חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה, כך אמרו חז"ל. אסור ללמד תורה לגוי, כתוב בגמרא, שנאמר תורה ציוונו משה
מורשה גילת יעקב, אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. התורה היא ארוסתי. אתה מוכן להוריד את ידיך מארוסתי? היא ארוסתי. מאורסים, קשורים בלב ונפש. אז יש שאלות הלכתיות, אם מותר לתת שיעור תורה ברדיו, כי גוי יכול להקשיב, טוב, נסוף את השאלות האלה. האם מותר להיות מורה בבית ספר פה בארץ, בבית ספר חילוני, יש ילד גוי, לא יודע מה אתה רוצה. אבל אסור ללמד תורה לגוי. כמו שאסור לאדם לבוא על ארוסתו של חברו. אז מה יהיה איתם? מה הם ילמדו? שבע מצוות בני נוח. זה הכל. יכולים ללמוד כל החיים שבע מצוות בני נוח. מה אברהם אבינו למד בישיבת שם ועבר? שבע מצוות בני נוח. וגם יצחק אבינו למד שם. וגם יעקב אבינו למד שם. כשבא יצחק אבינו ללמוד, אמר ראש הישיבה, הפנים שלך מוכרות לי. כן, אבא שלי למד פה. ויעקב אבינו, פה בישיבה אין. יש אדם למד בישיבה, הבן שלו לומד. אבל נכד, עוד לא הגענו למדרגת שם ועבר לנכד. למד יעקב אבינו שם. כמה? 14 שנה? שבע מצוות מנוח. אמונה בשם. כמה שנים צריך ללמוד על השם כדי להבין? 10,000 שנה. וכן הלאה. ולא תרצח, ולא תגנוב. זה מה שהם צריכים ללמוד. הם לומדים תורה. מסלפים, לא מבינים, מזייפים. זה לא בשבילה. איך האשכנזים קוראים לזה? הגוישנקופ. גויש זה גוי, קופ זה ראש. יש לו ראש של גוי, מה הוא כבר מבין? השאלה היא, האם הם יכולים? אנחנו צריכים ללמד אותם שבע מצוות בני נוח, או הם יכולים לבד? זה כבר שאלה. כי הרי אתה רואה שבע מצוות בני נוח. אמונה בשם, הנוצרים סילפו, המוסלמים לא. טוב, זה כבר שאלה משנית. אבל התורה כמו שהיא, אסור ללמד אותה. אז למה באו שני סטרדוטות מרומי אצל החכמים ולימדו אותם כל התורה כולה, ואמרו בבטרה ובקמה למד וב, שכל התורה זה בסדר, אבל שור של יקום, שנגח שור של ישראל, פטור שור ישראל, שור של יקום. שור של יקום הזה, אפילו אותם משלם כמו מועד, של ישראל כמו מועד, אפילו אותם. תוספות למה לימדו אותם? פיקוח נפש. אם לא תלמדו אותנו, נהרוג אתכם. טוב, בסדר, פיקוח נפש. לימדו. מה נעשה? אבל זה לא בשבילה. אתמול נזכרתי בדיחה. כי אחד מהמכינה שאל יש עם אחד, שכחתי את השם, שחקרו למה עם ישראל כל כך חכם? מה? הקוריאנים. למה עם ישראל כל כך חכם? כי הם לומדים גמרא. אז גם הם רוצים ללמוד גמרא. אל תדאג, הם לא ילמדו גמרא ולא יבינו שום דבר. אז יש כזה סיפור. פרופסור גוי בא אל הרב, אמר, תלמד אותי גמרא. אמר, אני מסכים, אבל קודם נבדוק אם יש לך ראש
ללמוד גמרא. בוא, נעשה לך תרגיל. שני אנשים עובדים על הגג לתקן, נפלו דרך הארובה. אחד מלוכלך שחור, אחד נקי. מי יתרחץ? הנקי יתרחץ. השחור יתרחץ, והנקי לא. לא. הנקי יסתכל בראי, יעשה ככה, יראה שהוא נקי, ולא יתרחץ. השחור יראה שהנקי נקי, יחשוב שגם הוא נקי, אז הוא לא יתרחץ. הבנת? כן. שאלה ב', שני אנשים עובדים על הגג, נפלו דרך ארובה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי יתרחץ? המלוכלך, אף אחד לא יתרחץ. לא. שניהם יתרחצו. המלוכלך יסתכל בראי, יראה שהוא מלוכלך, יתרחץ. הנקי יסתכל על המלוכלך, יחשוב שגם הוא מלוכלך, אז גם הוא יתרחץ. שניהם יתרחצו. הבנת? כן. שאלה ג' שני האנשים עובדים על הגג, נפלו דרך ארובה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי יתרחץ? אומר, המלוכלך, הפך, יתרחץ כמלוכלך, וגם הנקי, כי הוא יראה, יחשוב שגם... לא. שניהם יסתכלו, הנקי יסתכל על המלוכלך, יחשוב שהוא מלוכלך, ולא יתרחץ, ויתרחץ. המלוכלך יחזור, הבנת? כן. שאלה ארבע, שני אנשים על הגג נפלו, ארובה, מי יתרחץ? הנקי לא יתרחץ, כי יחשוב, והמלוכלך לא. שניהם יסתכלו בראי, הנקי יראה שהוא נקי, המלוכלך יראה שהוא מלוכלך, הבנת? כן. שאלה חמש, שני אנשים על הגג נפלו ארובה, המקרים מלוכלך, מי יתרחץ? הנקי יתרחץ, לא יתרחץ, מלוכלך יתרחץ. אתה חושב ששני אנשים שנופלים מן הגג ונשברו להם העצמות, אין לה מה לעשות, אלא להסתכל בראי ולהתלכלך. לך, לך, לך מפה. זה לא בשבילך, זה לא בשבילך. לא, זה בדיחות. של האשכנזים. גם מתאימות לספרדים. טוב. כן. כשעם ישראל חוטא, אז זה לא... זה חיצוני. כשעם ישראל חוטא, הוא בוגד באופי הישראלי, אבל הוא לא מוחק את האופי הישראלי. כשאדם בצלם אלוקים חוטא, הוא חוטא בצלם אלוקים, אבל הוא עדיין עם הצלם אלוקים. זה סגולה נשמתית, פנימית, שלא משתנה. ההתנהגות שלו סותרת את האופי הפנימי האלוקי, איך השם ברא אותו. מה? כן, גוי נברא בצלם אלוקים. אם הוא חוטא נגד צלם אלוקים, הוא רוצח, אבל אדם יש לו צלם אלוקים, שזה בריאה אלוקית, אלא הוא בוגד בצלם אלוקים. רוצח, לא יודע מה הוא עושה. כן? איך יודעים מה ללמוד עם גוי, שזה נקרא שבע מצוות בנוח? כן. איך יודעים מה מותר? שבע מצוות. אפשר להגיד זה אמונה באלוקים. כל דבר אפשר? להגיד שזה אמונה באלוקים, זה הסיפור של התנ"ך, כל הסיפור של הכל. יכול להיות. אתה יכול ללמד את הסיפור של אדם הראשון ושל אברהם אבינו. אבל לא בבא בתרא. לא הלכות שבת. שבע מצוות בני נוח. אתה אומר כל דבר הוא שבע מצוות בני נוח? ודאי לא. תפילין זה מצוות בני נוח? שבת זה מצוות בני נוח? כשרות זה מצוות בני נוח?
מה אתה קורא כל השאר? כל השאר, חוץ מתרי"ג מצוות, כן.